הגמרא אומרת שכשאדם צריך לאכול, לכתחילה אוכל לשיעורים. בסידורים, בכל אחד במחזורים, יכול לראות מה זה השיעורים. אם יש מי שאישה מעוברת או שיש זה, מניקה שאין לה לתינוק מה לאכול, או חולה, אז הרב היה אומר, מברכים על זה, אדם שצריך לאכול, מברך גם ברכת המזון וגם צריך הכל לעשות. אבל לכתחילה כל 9 דקות, אדם אוכל את השיעורים שכתובים. ולכתחילה אדם אוכל אם צריך, רק במקרים שצריך, כזית, למרות שאפשר יותר, ומלוא לוגמה והכוונה לוגם אחד של הפה, לפי גודלו של הבן אדם, שזה בדרך כלל 30 או יותר סמק, בדרך כלל לוקחים את זה, לא יותר מזה, וכל 9 דקות אם צריך. והרב היה אומר, זה לא כמו 9 באב, 9 באב כתוב שאדם, אם צריך לאכול, או לעשות קידוש, הבדלה, כדי, לא ישתה יין, 9 באב, זה, לא, זה צער. אבל ביום כיפור, אם אדם צריך לאכול, יכול לשתות מה שרוצה, וישתות מה שרוצה. לא חייב מים, ישתו שוקו, ישתה מיץ ענבים, ישתה יין, ישתה מה שמחזק, מה שהוא צריך. הוא לא חייב לאכול צנימים, יכול לאכול דבר שמזין, דבר שנותן כוח. אבל זה אני אומר את זה, אתם כולכם, יהיה רצון שתהיו כולכם בריאים. לא תצטרכו את כל הקולות האלה. בכלל, מי יכול בכלל לאכול ביום כיפור? מי צריך בכלל לאכול ביום כיפור? כולם אנחנו מלאכים, כן? אבל אם קורה שיש דבר כזה, צריך לדעת לא חלילה לגרום סכנה. זה דבר שצריך לדעת את זה. ולפעמים גם צריך לומר לאדם לפני. אני ראיתי כמה פעמים ששואלים את הרב, אז הרב לפעמים היה אומר מותר, לפעמים היה אומר, אני מצווה עליך לאכול. הייתי. לפעמים היה אומר מותר, לפעמים היה רואה אדם שהוא חששן כזה, מפחד, אז הרב היה פשוט מצווה עליו לאכול. זה דבר שצריך לשים אליו לב. יש שאלה, האם אדם שאכל, האם יכול אחר כך לעלות בשחרית או במנחה, לעלות התורה או אז כותב רבי חיים פלאצ'י, שיכול לעלות למוסיפים, אבל לא לשישי ולא לשביעי. למה? שם כתוב, והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, בעשור לחודש תענו את נפשותיכם, ואם האדם הזה לא עינה את נפשו, אז איך הוא יכול לומר את הפסוק הזה? זה עדות שקר. אז לכן הוא כותב שלא עולה לעליות האלה שבהם כתוב וניתם את נפשותיכם. אבל השדה חמד מביא את הדעה של רבי עקיבא איגר, שאם הוא אכל לשיעורים, אז זה, יש פה, ניתם את נפשותיכם. זה שהוא לא אכל כרגיל, אלא אכל לשיעורים, הרי ניתם את נפשותיכם. התורה לא אמרה איך פענים. חכמים אמרו איך מענים. חכמים אמרו לו שיוכל את זה בצורה של שיעורים. אז אם כן, הוא קיים את דבר חכמים, ויכול לעלות התורה כמו כל דבר שצריך לעשות. לעלות התורה יכול לעלות אפילו במפטיר, אפילו במקומות האלה, מכיוון שזה עניינו של יום הכיפורים. יש עוד דבר שאדם צריך ביום כיפור לשים לב. ההלכה אומרת שאדם לא רוחץ. אז הרבה פעמים אנשים לא תמיד יודעים את הכלל. מה זה רחצה? רחצה זה אחד מהעינויים. אז אדם שהוא עושה נטילה, לא עושה נטילה עד לפה, רק עד פרקי ידיו, ואת הפנים לא שוטפים, בטח לא את הפה לא שוטפים. אחרי שמנגבים את הידיים, נשארה לחלוחית, אז עם זה מנגבים את העיניים. אבל לא עם ידיים רטובות, זה לא. אלא אם כן, אישה צריכה לחתל את הבן שלה. אז כן, זה מותר לרחוץ אותו ולרחוץ גם את הידיים, שלא יישארו עם הלכלוך. אבל לא במקרים כאלה, אלא במקרה רגיל, אדם צריך להיזהר שלא יהיה שום רחצה. זה אחד מהדברים שצריך אדם צריך להיזהר איתם. ולגבי נעילת הסנדל, גם כן. לכן אנחנו אומרים, ילדים לא חייבים לצום. אני זוכר פעם שבא ילד אחד, אמר לרב, אני רוצה, אמר לו, אסור לך לצום. אסור לך לצום. אתה תצום, אתה תסכן את עצמך. אתה ילד קטן, אתה עוד לא יכול. כשיגיע הגיל, לאט לאט, תוסיף שעות, עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה, תגיע גיל 12, תתחיל לצום צום מלא. אבל עד אז, זה סכנה. אבל גם שילדים, אנחנו אומרים שהם לא צריכים לצום, או רק צמים לפי שעות, אותם הילדים, צריך להגיד אותם בינת סנדל. והיה מעשה. פה הרב סיפר אותו, ואני ראיתי אותו.
היה פה פעם איזה בית כנסת, הגענו לבית כנסת הזה, היינו ילדים קטנים, והרב הגיע, ורואה שם את כולם, עם נעליים של אור, ו... הרב יעשה, איך יעשה? היה שם יהודי אחד, השם ישמור, זכרו לחיי העולם הבא, קראו לו פוליטי. הוא היה אחד מהגבאים של פורת יוסף. יהודי פיקח, חכם, רודף מצפות. הרב אומר לו, מה זה? כולם הולכים פה עם נעליים. או מה נעשה? אומר לו, תראה, שנה הבאה, אתה תקנה נעלי בית, מבד, נעליים מבד, כל הגדולים, כל הצורות, כל הסוגים, נשים אותם פתח בית כנסת. אדם יבוא מהבית, יבוא עם נעליים, נשים לו ככה, תגידו, תשים פה את הנעליים, תיקח נעלי בית לחשבון בית כנסת. זה היה חשבונו הפרטי, זה היה חשבון בכסף. הלך פוליטי, קנה לכולם נעלי בית, שם אותם בכניסה, עמד שם בית כנסת, כל אחד יחס, אמרו, תשים פה את הנעליים, הנה, קח מתנה שלך. מתנה מי לא אוהב לקבל, כולם אוהבים לקבל, שונא מתנות, יחיה. כולם קיבלו את הנעלי בד, נכנסו לנעלי בד בכנסת, יצאו מכנסת לכוח, קיבל את הנעליים שלו. ככה שנה, שנתיים, שנה שלישית, כל אחד אומר, מה, אני נזקק, אני צריך לקבל נעליים. קנה לעצמו, אומר, תוך כמה זמן, כל הכנסת תחלף. עכשיו אני אומר לכם, אני בתור ילד, ילד הוא קיצוני. אבא, תגיד להם, שיחליפו את זה. זה לא הולך ככה בחיים. אדם זה חכם עיניו בראשו. לדעת איך אתה מעורר את האנשים. אז איך אתה מעורר את האנשים? תאמו וראו כי טוב השם. תן להם לטעום את המצווה, יתאמו את המצווה, אחר כך לא יצרחו אותך, הם אחר כך יעשו לאחרים. וזה אני ראיתי במו עיניי, איך הרב מרגיל אנשים אחרים במצווה הזאת. זאת אומרת, אדם צריך לדעת להרגיל. תרגילנו בתורתך. אדם צריך להרגיל את עצמו ולהרגיל את המשפחה שלו במצווה, וזה מצווה שצריך לשים עליה לב. כמובן יש את ההלכה של אדם אסור להיות עם אשתו ביום כיפור, ואחד הדברים שאנחנו קוראים במנחה של יום הכיפורים, זה העניין הזה שאדם צריך להיזהר מכל מה שקשור להריות, זה זהירות הכי גדולה. כי זה בדיוק, אם כל יום כיפור, זה כי השם, כי היום השם נראה עליכם, כן, כי בענן נראה לכפורת, כל ההפך זה ההפך. יש סיפור שיש להבין כמה הדבר הזה משמעותי, יש סיפור שהיה בצפת עם הארי הקדוש, שפעם אחת הוא שולח שליחים לרבי ישראל נג'רה, שחיבר את היה ריבון עולם, ותוך כדי שהוא שר את השיר, היה לו חם, הרים את השרבול למעלה, שולח לו הארי הקדוש, אומר לו, דע לך, כששרת את השיר, ירדו מלאכים מפמליה של מעלה לשמוע את השירי קודש שלך. כשאתה ככה טיפה זך דעתך, וטיפה הרמת את השרבול, וקצת התרופפה הצניעות, באותה שעה שעשית את זה, כל המלאכים ברחו. כי אין דבר שמסלק את השכינה יותר מאשר חוסר צניעות. לכן, כדי שיתקיים בנו ויתקדשתם ויתם קדושים, אנחנו קוראים את הקריאה בתורה בהלכות איסורי עריות, שאדם ידע לא רק להתרגש, להתרומם, לאהבת השם ודבקות השם שהיא חשובה מאוד, אלא שמתוך כל אהבת השם והקדושה הזאת, בסופו של דבר, יהיה הלכה למעשה. אדם, אם צריך משהו לעשות, לקבל עצמו, תקן לעצמו בענייני קדושה, זה ההזדמנות. לפעמים יש טלוויזיה, לפעמים יש מכשירים, זה הזמן להתחזק בנושאים האלה. וגם, מנהג של הרב היה, כל מוצאי כיפור, אפילו עם הבגדים הלבנים, היה יוצא ומתחיל עם הסוכה. שכל ההתעוררות הקדושה, של הקדושה הזאת, בסוף תנחת לחיי המעשה. ישר, יש לך מי שיעשה לך, יש לך עוזרים, יש לך... נכון, יש עוזרים, יש הכל, אבל מצווה על האדם, איך שיוצא החג, איך שיוצא יום הכיפורים, את כל האור הגדול הזה, להביא לחיי המעשה, להביא למציאות.